מה אנחנו רואים פה, אילן? אנחנו רואים בעצם את כל הארץ בנוף פנורמי. כמו שאתם רואים שם החרמון, אתם רואים הכל לבן. הנה מאוד מאוד החרמון. יפה, חרמון ממש התכסה במעטה לבן, ובגלל התנאי מזג האוויר הגרועים כל הארץ התכסתה בלבן. כל הארץ התכסתה בלבן. אחי, הכל בסדר? אחי הוא מנסה למצוא איפה כנרת, איפה המושבה כנרת. האוריינטציה שלי הייתה הפוכה לגמרי, הכל התהפך. כן, גם אני חשבתי. כל הסיבובים האלה, נכון, איבדתי. נכון, זה בגלל האוטובוס. אתה מוכן להפסיק להנציח את הפשלות שלי? בבקשה. אין, סיור, אחד הסיורים. אתה איזה כובע? רוני, רוני. מה זה, של דרוויש? איזה כובע? זה מהתקופה העות'מאנית. התעקשה, זה מהתקופה העות'מאנית, זה. חבל על הזמן. נראה, תסתכל תסתכל. עלינו. וואי, יפה. יפה, יפה. בוא נצלם.